שלום וברכה לכל הצופים. פרשת פנחס. אחרי שבלעם יעץ להחטיא את בני ישראל, זמרי בן סלו עשה מעשה, לקח לו את כוסבי בצור, ולפי המדרשים צור זה בלק. ופנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן, פגע בהם. בתפילה אנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיזכור לנו את הקנאות של פנחס. עיד קרלן, יזכור לנו את קנאותי, את הקנאות של פנחס. ומקור הדברים מופיע בילקוד שמעוני, שם כתוב שלא נאמר בתורה וכיפר על בני ישראל, אלא ויכפר על בני ישראל. למה? כי התכונה הזו, הקנאות, היא לא זזה ממקומה, אלא היא עומדת והיא מכפרת עד תחיית המתים. המעשה של פנחס עומד ומכפר עד תחיית המתים, וזה פלא. פלא, מה מיוחד באותו מעשה של פנחס שהוא מכפר כל כך הרבה עד תחיית המתים. וגם פנחס עצמו, הוא זכר לשכר עצום. הוא זכה לשכר גדול כל כך על מעשה הקנאות. אומר הקדוש ברוך הוא, בגלל שהוא השיב את חמתי מעל בני ישראל, לכן הנני נותן לו את בריתי שלום. וגם, והיה לו לא, ולזרוע אחריו ברית כהונת עולם תחת אשר כנא לאלוקיו היכפר על בני ישראל. מהו השכר של פנחס? ברית שלום, שהוא פנחס נעשה מלאך חי וקיים, הוא יבשר את בשורת הגאולה לעתיד לבוא. כך אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, אמרו חז"ל גם כן, פנחס הוא אליהו, וכמו שפנחס עשה שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים, כן יעשה אליהו הנביא, כמו שכתוב במלאכי, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לפני בואו השם הגדול והשיב לב אבות על בנים, אם כן פנחס הוא אליהו. עוד מצינו על פנחס שכתוב עליו במדרש תנחומה בפרשת שלח לגבי המרגלים ששלח יהושע את כלב את פנחס וכתוב על רכה והאישה שהחביאה אותם ותיקח את שני האנשים ותצפנו לשון יחיד לא כתוב ותיקח את שני האנשים ותצפנם שניים לא אלא כתוב ותיקח האישה את שני האנשים ותצפנו לשון יחיד למה? אומר המדרש, פנחס היה כמו מלאך, הוא לא היה נראה, ולכן לא היה צורך להחביא אותו. גם ויקרא הפרשה א' כתוב, ויעל מלאך השם מן הגלגל אל הבוכים, שואל המדרש, ויעל מלאך השם, האדם מלאך? מה זה ויעל? מלאך השם, מדובר על אדם, זה היה פנחס. אז למה הוא קרוי מלאך? כי רוח הקודש רואה לה, והוא... היה במצב שהפנים שלו בוערות כמו לפידים ופנחס הוא מלאך חי בחיים שלו ופנחס הוא אליהו מצינו שהוא זכה לברית כהונת עולה. אומר רש"י שמאותו זמן הוא נתכהן הוא זכה מאותו היום להיות כהן ולמרות שניתנה הכהונה לסבא אהרון ולזרעו, פנחס הרי הוא, פנחס בן אלעזר בן אהרון, הוא נכד, פנחס הוא מזרעו של אהרון הכהן, אבל הכהונה ניתנה לאהרון ולילדים שלו, שנמשכו לכהונה יחד איתו, וגם לכל הצאצאים שיוולדו אחרי משיכת אהרון ואותם צאצאים. לכהונה. אבל פנחס כבר נולד לפני כן והוא לא נמשך להיות כהן ולכן עד עכשיו הוא לא היה כהן כמו שאומרת הגמרא בזבחים שלא זכה פנחס לכהונה עד שהוא הרג את זמרי בן סלו ולכן כאשר הוא הרג אז הוא נעשה כהן לכן גם הוא יכול להרוג את זמרי, כי כהן לא יכול להיטמא למת, אבל פנחס עדיין לא היה כהן, ולכן הוא יכול להרוג את זמרי ולהיטמא למת, כך אומרים רבותינו בעלי התוספות. תירוץ אחר אומרים שהוא הפך את זמרי בן סלו, פנחס בן אלעזר בן אהרון, הכהן הפך את זמרי בן סלו לגוסס, והוא התרחק ממנו לפני שהוא מת. כך מופיע גם בתרגום יונתן בן עוזיאל בסוף פרשת שלח. הוא מציין 12 ניסים שנעשו לפנחס בן אלעזר והנס האחד עשר שהוא אותו זמרי בן סלול, הוא לא מת למרות שהוא הכה אותו מכת מוות, הוא לא מת עד שפנחס יכל להתרחק כדי לא להיטמע בתאומת מת. עוד מצינו מעלה גדולה פנחת, בפנחס, על פנחס כתוב בתוספות מסכת זבחים בדף ק"א. אומרים שם תוספות מצינו בספר דברי הימים פרק א', כתוב שמה כשהכהנים הגדולים היו מצאצאי פנחס הכהן, כך מופיע בדברי הימים א', הוא מביא מהתוספות מהסברי ששמונים כהנים גדולים יצאו ממנו בבית ראשון, ושלוש מאות כהנים יצאו ממנו בבית שני. אומר אבן עזרא, יש לפנחס מעלה על הארון הכהן. במה? במה שקשור לצאצאים. ולמה? כי הצאצאים של אהרון זכו להיות כהנים מכוחו של אהרון הסבא, בגלל שהוא כהן, לכן גם הילדים, הנכדים וכולם יהיו כהנים. אבל לגבי הצאצאים של פנחס, כתוב אחרת. מה כתוב שם? אומר הקדוש ברוך הוא, אני נותן לו את בריתי שלום, לא רק לו, לא, אלא לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום, והיה לו לזרעו. כל הזמן ברית כהונת עולם. בגלל מעשה הקנאות של פנחס, הוא זכה שגם הצאצאים יהיו כהנים מכוח הברית שקראת הקדוש ברוך הוא עם הצאצאים. כלומר, לא רק בגלל שהם צאצאים של פנחס, בנים ונכדים, אז מכוח הברית של הבורא עם פנחס, גם הם יהיו. לא, אלא הם יהיו כהנים מכוח הקנאות של פנחס, קוראת הקדוש ברוך הוא ברית עם הצאצאים בעצמם. אז זה לא רק מכוח פנחס, מכוח הקנאות של פנחס, יש גם ברית של הבורא עם אותם צאצאים ממש. כך מופיע באבן עזרא, הוא מופיע בספר שבח נאורים. פנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל. מתי? בקנו את קנאתי בתוכם, ולא כליתי את בני ישראל בקנאתי. לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. אומר המדרש, תחילת פרשת פנחס, אמר הקדוש ברוך הוא, בדין שייטול את שכרו. בדין ראוי הוא, בדין ליטול שכר, ולכאורה למה? למה? הרי שכר מצווה בעולם הזה, להיכה אין, אין שכר מצוות בעולם הזה, אז למה הוא קיבל שכר? כי המצוות שמקיים האדם בעולם הזה הן כמו עדות על קיום נוכחות הבורא בעולם, אני מקיים כי אני משועבד לבורא, ובשולחן ערוך חושן משפט. בסימן לד בסעיף חי, אומר הרמא, שלא מקבלים שכר על העדות, וכל הנוטל שכר על העדות, העדות שלו בטלה. והספר ים התלמוד בהקדמה לבבא קמא, הוא כותב. כל עדות שאדם חייב להעיד, על זה אסור לקבל שכר. אבל עדות שהוא לא חייב להעיד, אלא מבקשים ממנו לבוא להעיד, לדוגמה, לבוא להעיד על מעשה הקידושין, הוא לא חייב להיות שם. הוא לא רוצה, אלא אם כן הוא אומר לעצמו אם תשלמו, במקרה כזה מותר. ולמה? כי כל מקרה שהוא לא חייב להעיד, אז הוא לא חייב להכניס את עצמו לחובה. ולכן הוא יכול לקחת שכר, מותר לקבל תשלום. לגבי מעשה פנחס, הוא עושה מעשה, לא מורים לעשות כך, הלכה ואין מורים כן. הבועל ארמית קנאים פוגעים בו, הלכה ואין מורים כן. אם כן, לא מורים לעשות כך. אם כן, פנחס, הוא עשה מעשה מיוזמתו. פנחס השיב את חמתי מעל בני ישראל, הוא קינא את קינאתי, הוא עשה מעשה שזו הלכה, ולא מורים כן, אז אם כן, הוא הכניס את עצמו למצב של קנאות. למען השם, אם כן הוא כמו אדם שיוזם את מעשה העדות והוא לא חייב להיות שם, על זה מותר לקבל שכר, אם כן הוא יוזם מעשה שהוא לא מחויב, לכן בדין שייטול שכרו. עוד מצינו גם מתנות כהנים, זרוע לחיים וקיבה זכו הכהנים בזכות פנחס, כך מופיע בגמרא חולין קל"ד, מופיע שם, זרוע ימין ניתן לכהן כנגד יד ימין של פנחס שכתוב, ויקח רומח בידו, לחיים כנגד תפילה שהוא עמד והתפלל על העם, אחרי מעשה הקנאות הוא התפלל על העם. כמו שכתוב בה יעמוד פנחס ויפלל יתפלל וקיבה הוא מקבל כי כך הוא פגע בקיבה של הנהרגת. למה הוא זכה לזכר המופלא הזה? מסירות נפש. אבל המוכנות הזו להרוג נשיא בישראל היא ודאי לא פשוטה. פנחס עשה כאן שני דברים. אמנם מצד אחד הוא הרג נשיא בישראל שהיה חוצפן, אותו זמרי בן זלום. הוא לוקח אישה גויה הבועל נוכרית, קנאים פוגעים בו. פנחס עשה כאן שני דברים אומר מהרמב״ם. הוא קינא את קינאת השם, ועוד הוא עשה צדקה עם ישראל, ונעמיק בדברים. זמרי עושה מעשה נבלה, מעשה גס ושפל. הוא עשה מעשה חמור לעיני משה אהרון, זקני ישראל וכל עם ישראל. הוא מתריס בפני משה רבינו, כמו שאומרת הגמרא בסנהדרין פ"ב. תפס זמרי את קוסבי בצור, בבלורית שלה. צור היה בלק, בלק היה מדיין ומסדרי מדיין, אמנם בלק הוא היה מלך מואב לתקופה מסוימת כפי שראינו פרשת בלק, אבל אחרי שפרשת בלק הוא נחל השפלם ובלעם רק בירך ולא קילל, פיתו את בלק מתפקידו והוא חזר להיות במדיין, מלך שם. כך אור החיים הקדוש מבאר את הדברים עם מקורות כדרכו בקודש. אם כן, זמרים הביא את כוסביבת בצור, כלומר בת בלק, שהוא... בלק ממדיין, היא ממדיין. הוא מביא את קוזי בצור בפני משה רבינו, אומר לה, הוא אומר לפני כולם, בן עמרם, זו אסורה ומותרת. אם תאמר שהיא אסורה, אז איך אתה התחתנת עם בת יתרום? זה פשוט שזו לא שאלה. הרי בת יתרורה הייתה לפני מתן תורה, כמו כל עם ישראל, לפני מתן תורה, שהם כולם היו בגדר בני נוח. רק אחרי מתן תורה, ממלכת כהנים וגוי קדוש, ולכן... אין לי ללמוד עם משה רבינו לפני מתן תורה, שהרי לפני מתן תורה באמת יכל משה רבינו לקחת את בת יתרום. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן מקנא את קנאת השם, כמו שאומר רש"י, שהפסוק אומר, בקנו את קנאתי, בנוקמו את נקמתי, בקוצפו את הקצב שהיה לי לקצוף. אם כן... הוא כאן פעל במקומי בעולם, כך אומר רבנו בחיי, במקום שהקדוש ברוך הוא יבטא את מידת הכעס והדין והנקמה, עשה את זה פנחס, הוא מחליף את מידת הדין. אומר אור החיים הקדוש, שהקנאה של פנחס הייתה למען השם בלבד, בלי שום נגיעה, רק למען מצוות השם. כמו שאומר דוד המלך, משנאיך השם אשנא, <חיים> לא יותר, לא הייתה כאן נגיעה אישית בדבר. ועוד, פנחס עשה צדקה עם עם ישראל לכפר עליהם, הוא גם התפלל עליהם. כמו שכתוב, תחת אשר קינא לאלוקיו ויהיה כפר על בני ישראל שהציל אותם מהמגפה, הוא התפלל עליהם, ורק אז נעצרה המגפה. אומר הרמב"ן, המעשה של פנחס, הקנאות שלו ועוד התפילה שלו, גרמו למנוע עוד אלפי הרוגים שהיו אמורים למות בגלל אותו מעשה. העם לא מחה. הם לא מחו. לא מוחים בזמרי בן צלור. צריך לזכור, השבטים היו מבזים את פנחס בן אלעזר, אמרו, הרייתם בן פוטי זה שפיתם אבי אמו עגלים לעבודה זרה והוא הורג נשיא שבט מישראל? מי זה היה אבי אמו? זה יתרום, אלעזר הוא אבא של פנחס, אלעזר יתחתן גם עם בת יתרו כמו משה רבינו. וזה כתוב בספר שמות, כתוב שם שבאל עזר, הרבן אהרון לקח את בנות פוטיאל, לא לאישה, ופוטיאל זה יתרו, שהוא פיתה מגלים לעבודה זרה. אם כן, אותו זמרי, אומר אור החיים הקדוש, הוא היה מהחשובים בעם ישראל, והם, העם רואים את הנשיא שלהם, זמרי נדקר בחרב, ומבזים את פנחס. והתוספות אומרים בזבחים ק"א, השבטים, ראו את המעשה של פנחס ואמרו הוא לא ראוי להיות כהן גדול, הוא הרג נשיא שבט מישראל אבל הוא כן בימי יהושע נהפך להיות הכהן הגדול וזה לא גנאי אלא שבח מה שהוא עשה אמרו העם, סבא שלו מפטה מגלים לעבודה זרה, אבל זה לא גנאי, זה שבח. הסבא שלו היה כל כך מחפש אמת, מאכיל בהמות לפני ההקרבה, ובכך הוא מבטא את הרצון לחפש את האמת בעולם, לעשות קורבן כראוי, עד שהוא מוצא שהעבודה זרה היא לא ראויה, ועובר לאחרת עד שהוא מגיע אל השם הוא האלוקים. הוא מאכיל והוא מפטם כראוי לפני ההקרבה, אדרבה, זה השבח שלו, כי הוא אדם אמיתי, כל עוד הוא חושב שהעבודה זרה היא רלוונטית, אז הוא עובד אותה באמת. עד שהוא פוקח את העיניים. אם כן, רואים את האופי של האדם הרציני של הסבא בחיפוש אחר האמת, עד שהוא מוצא את תורת משה רבינו. אם כן, העם זלזל בפנחס בן אלעזר. אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, אדר רבה, ככל שזלזלו בו, הוא זכה להיות הכהן הגדול. הוא אמנם מיוחס אחרי אהרון, פנחס, בן אלעזר, בן אהרון הכהן, אבל הוא לא מיוחס כדי לנמק מדוע הוא כהן, או אפילו כהן גדול. לא! אלא כל האיחוז שלו זה כמו שאומר רש"י לגבי התכונות. כי העם אמר, ראיתם את הבן פוטי הזה? בן של יתרו, ומהצאצאים שלו, כמו שיתרו היה אכזר, הוא מפטם את העגלים לעבודה זרה, כך גם הוא הנכד שלו. והכתוב אומר, לא, התכונה שהייתה מהולה באותה קנאות למען השם זו גם מידת החסד והאהבה לעם כמו אהרון שאוהב את הבריות ומקרבן התורם. אז העם השפיל את פנחס בן אלעזר -אל בן אהרון הכהן, והוא בגלל שביזו אותו זכה להיות כהן גדול, והאלוקים יבקש את הנרדף. אם כן, הוא מקנא את קינאת השם, הוא לא בועל מתוך האכזריות, מבזים אותו על המעשה שבורא עולם מעריך, מכבד ומוקיר, ומתגמל על כך. והוא, פנחס, עוד מתפלל על העם המבזה אותו. שלא יהיה להם שום נזק, ויעמוד פנחס ויפלל, ומתפלל שתיעצר המגפה, ומתפלל שהמבזים אותו לא ייחשבו כמסכימים למעשה של זמרי בן סלו שלא יהיה ארגום. המדרש אומר על פנחס, בדין הוא שייטול את שכרו. ולמה? כי הגמרא בקידושין אומרת, אמנם שכר מצוות בהאי על מלא כאן, הוא מופיע בספרי הסוד, שהנשמה של האדם היא כמו הבעל, והגוף זה כמו האישה. אומרת הגמרא בכתובות ס"ה, הבעל הוא המפרנס את האישה, אז מעשי ידיה שלה ילכו אל הבעל. ולמה? כדי שלא תהיה קטטה בבית. הבעל גם מפרנס וגם מה שהאישה מרוויחה הולך לאישה. זה אולי לא הוגן, לא צודק. לכן הסדר הוא שהאחריות הכלכלית על הבעל, והאישה, מה שהיא תרוויח, מעשי ידיה ילך גם כן אליו. אלא שבכל אופן, אם מבזים את האישה, השם ישמור. והיא תובעת כסף מהמבזה, אותה בושה, כסף על הבושה היא תקבל, הבושת שלה, הכסף ילך אליה. אם כן, שכר מצוות שייך לנשמה, ולכן כל שכר המצוות של העולם, שהאדם יקיים בעולם הזה, היכן יהיה? בעולם הבא, וזה הבעל זו הנשמה. אבל על הביזיון השכר לאישה, ולכן כמו שהאישה תקבל את כסף הביזיון, כך הגוף יקבל את שכר הביזיון בעולם הזה. ולכן על ביזיונות מקבלים שכר בעולם הזה. לכן מצינו גם מה שבועז הבטיח, לרוץ שכר בעולם הזה. הוא אמר לה ישלם השם, פועלך אותי משכורתך שלימה מאת השם. למה? אשר באת לחסות תחת כנפי השכינה. איך, איך הוא יכול להבטיח? אלא שהשכר הוא על הביזיונות. היות והיא הייתה בת מלך, הבת של עגלון, מלך מואב, והיא ויתרה על כבודה, כבוד המלכות, הוא בא להתגייר למרות הביזיונות. היא הלכה בשדות אל לקט, עומרים, לקט, שירך ופאה כדרך העניות. אם כן, יש על זה בושה. ולכן מגיע השכר בעולם הזה. ולכן יכל בועז לומר לה תיא משכורתך שלימה, שהיא תקבל שכר גם בעולם הזה. כך מופיע בספר מאה שערים. אם כן, עם הרקע הזה והנתונים האלה אומר בספר שם דרך, אפשר להתחיל יותר להבין למה המדרש מכנה את פנחס כמלאך. מצד אחד, פנחס מבטא את הקנאות למען בורא עולם, בקנוע את קנאתי. הבועל הארמית, קנאים פוגעים בו, וזוהי הלכה ולא מורים, אלא למי שהקנאה בוערת בעצמות שלו. ומצד שני, באותו זמן שבוערת בליבו אש הקנאה למען השם, הוא מתפעל לאחותי, שני קצוות ברגע אחד. שואה so, השלמות זה תואר הלב של פנחס, שתי תכונות מנוגדות בלב אחד בזמן אחד, זה מלאך, אין לו נגיעות. הרמב״ן אומר שהוא מנה את הפטירה שעות אלף אנשים, כך אפשר להבין את המשמעות העמוקה של המשמעות רחמנה הקדוש ברוך הוא, יתקהלן תזכור לנו קנאותי דה פנחס, כי המעשה של פנחס עומד ומכפר על כל הדורות, למרות שבדרך כלל הקנאות יכולה להביא למחלוקת, כאן הקנאות הביאה לשלום. אומר הרמב״ן, ציווה משה רבינו לפרסם את הערך הגדול של מעשה פנחס, שידעו לדורות כמה זה חשוב. יש מעלה גדולה לפנחס, הוא פועל לשם שמיים, מבזים אותו, הוא ממשיך בעשייה האמיתית שלו. אם כן, מה שהסבא שלו יתרו פיתם הגלים לעבודה זרה, זה לא חיסרון, זה יתרון. הסבא מחפש אמת, אז גם הנכד מחפש אמת, אפילו שזה יעלה במחיר של ביזיונות, כי האמת האהובה מעל הכל. ואת הכל הוא עושה עם גישה של אהרון. בנכנס בן, בן אלעזר בן אהרון הכהן אוהב את הבריות לאהוב את הבריות. זה לא תמיד לעשות מה שכולם אוהבים, כי לפעמים מערכות הרגשות של האדם עקומות ומעוותות. יש לאדם אהבה לרע ולשלילי. לאהוב את האדם זה לא לתת לו מה שהוא אוהב ורוצה, אלא לתת לו מה שנכון לו. לא. אז ברור שאנחנו צריכים איזון עדין בין הטעמים של בני אדם לבין מה שנכון לתת, אבל כן לדעת שהאיזון הזה קיים, האיזון הזה בריא. לא כמו לדוגמה, הורים שרוצים שקט מהילד, אין להם כוח לחנך, אז הם מוותרים על אהבתם לילדים, מפנקים אותם ונותנים להם כל מה שהם מבקשים, וכך הורסים לילד את החיים, כי הם מקבעים בתוך הילד את הרצון לקבל, לקחת, ליטול, לנצל, לא לבחור, לעשות, להשתמש במערכת החשיבה היצירתית, איך לפעול ולעשות. יש אנשים שחושבים שקנאות לאמת היא מעשה שלילי. ואדר רבה מייצרת מחלוקת, והדבר היותר נכון הוא לתת לכל אחד לחיות כפי שהוא. לא להתערב בחיים שלו. אבל הנה מצינו, פנחס היה הקנאי הגדול, הוא קינא את קנאת השם, במקום שהשם יקנא בעולם, פנחס מקנא למען הקדוש ברוך הוא השיב את חמתי מעל בני ישראל, הוא מנה עונשים חמורים בעם ישראל, קנאות מתוך לב טהור, זה לא חיסרון, זה יתרון, ויש אנשים שאומרים, כל אחד באמת שלו, למה אתה קנאי לאמת שלך? אבל זוהי שטות, כי לא נכון להגדיר את זה כך, זה לא כל אחד באמת שלו, יותר נכון להגיד כל אחד והרגש שלו, והרי אמת ורגש זה תרתי דה סתרי. למה? האדם יכול להרגיש פחד עם העליות, לדוגמה, למרות שלפי האמת שום דבר רע לא יקרה, אין קשר בין אמת שאותה אפשר לבדוק, לבחון וראוי, וכך צריך לעשות לבחון ולבדוק את האמת, לבין הרגש הוא בסך הכל רגש פרטי של האדם שמבטא יותר את הרגש, לא יותר מזה. הרגש כבודו במקומו מונח, אבל לזכור שהוא רק רגש הוא לא אמת. יש אנשים אומרים כל אחד באמת שלו, והם באדישות שלהם, כל אחד עם האמת שלו. או בפסיביות שלהם, מי שמבטא אגרסיביות, הם חושבים שהם בסך הכל מכילים ומבינים את כל אחד. אבל באמת הם אנשים עצלנים, פשוט שום דבר לא מעניין אותם. מעניין אותם לאכול, לשתות, מעניין אותם להרוויח כסף או כבוד, מעניין אותם אולי הילדים שלהם. בקיצור, קוראים לזה אנשים אנוכיים, אנשים שחושבים אך ורק על עצמם. להתחיל לחשוב על האמת, לשנות גישות של עצמם, של אנשים אחרים? לא, הם מפחדים מזה, זה לא מתאים להם, רוצים את החופש, את האדישות. את הדאגה אך ורק לעצמם, הם מפחדים הם מריבות, לא כי הם אנשי שלום, הם לא אנשי שלום, הם אנשי עצלות, הם אנשים עצלנים, אנשים אנוכיים, חושבים על עצמם ועל הטובה שלהם, וזהו, על זה הם חושבים מרבית היום, לא רוצים שלום, השלום הוא לא ערך, הוא לא מטרה, הוא בסך הכל איזה אמצעי כדי שהם יוכלו להמשיך ולהשלות את עצמם שהם אנשים רגועים ושלווים. השלום הוא רק אמצעי כדי שיוכלו להמשיך לעשות מה שהם רוצים. לא מעניין אותם הזולת. כאשר הם רואים אדם אמיתי שבוערת בו אהבת השם, קינאת השם, כבוד על נושא תורני, על כאב השכינה, הם אומרים, למה לא בנועם? למה לכעוס? והם חושבים שהם מתורבתים, והם חושבים שהם אנשים אינטלקטואליים, הם חושבים שהם פועלים בדרכי נועם ובדרכי שלום, אבל הם בסך הכל... רוצים שקל בחיים, רוצים לברוח מהאמת. אנחנו יודעים שגדול המחתיאו את האדם יותר מהאורגום. אם היו צריכים אותם אנשים להתייצב, להציל חיים של מישהו, אם היו רואים תאונת דרכים, השם ישמור, הם יעצרו את הכביש, מיד יתקשרו למי שיעזור ויסייע, ולא יגלו אדישות באיזה דבר נהדר, יפה מאוד, לזכותם ייאמר. אבל, גדול המחתיאו יותר מאשר האורגום, כאשר הם רואים אנשים חוטאים, פתאום הם אוהבים את כולם. פתאום הם מאפשרים לכולם. חוץ מלקנאים, להם אסור. כל אחד והאמת שלו, חוץ מי שטוען שאצלו האמת. הם מגלים סבלנות, סובלנות. אותו אדם חוטא ירא לדיראון עולם. אותם זה לא מעניין. הם עם סבלנות ללא שום גבול, בלי שום קץ. הם ממשיכים להיות בעיני עצמם חכמים ונחמדים. אבל הם בסך הכל אנשים אנוכיים ולא אכפתים, לא רגישים, אכפת להם רק מעצמם, מהכיסא שלהם, מהכבוד שלהם, לא יותר מזה. הם לא מרבים שלום בעולם, אדרע, הבורא עולם, נותן התורה, אומר שהוא יעניש על עבירות, והם לא אוהבים לשמוע מילים כאלה. לא נעים לשמוע, למה אתה מדבר ככה? אתה צודק, אולי זה לא נעים לשמוע, אבל מה שלא נעים לשמוע, לא הופך להיות לא אמיתי. מי שלא נעים לו לשמוע את זה, אפשר להבין אותו, אפשר גם להאכיל אותו, אפשר לומר בהדרגתיות. תקשיב, זה יכול לפגוע, להוביל לו נשים, לא צריכים בת אחת להביא אולי את כל מה שמעורר פחד ובהלה, לא כולם ראויים לכך. בסדר, אפשר להבין את זה, אבל אסור למנוע מאדם את המידע האמיתי הזה, בטח לא כמגמה, אולי לא להגיד לו היום, נגיד לו מחר, לא מחר, מחרתיים, אבל... כמגמה להסתיר את המידע הזה, האדם הזה חוטא, הוא, הוא גורם נזק לעצמו ולדורות. לא לחברה, לסביבה שלו, לילדים שלו. אדרבה, הקנאות ואהבת האמת היא אהבת הבריות. כמו שכתוב בפרקי אבות, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה, לא רק אוהב את הבריות, אין ערך רק לאהוב את הבריות, אלא אוהב את הבריות ומקרבן לאמת, לתורה. מה נביאי השקר היו עושים? הם היו אומרים, כולם אהובים, הקדוש ברוך הוא אוהב את כולם, הוא מוותר על עבירות ולא מעניש. זה נכון שהקדוש ברוך הוא אוהב את כולם, אבל זה נכון שהוא אוהב את כולם, אבל הוא גם בגלל אהבתו את כולם מעניש כדי שבני אדם יתיישרו. השם ישמור, לא רוצים להגיע לשם, אבל זה קורה. הצער הוא שנביא שקר משלה אנשים ואומר להם, אתם תמיד... אהובים, ולכן הוא העביר להם מסר שהם יכולים להמשיך לעשות חטאים והם יסבלו לנצח. הוא לא אוהב אותם, הוא אוהב את עצמו, הוא אוהב את כבודו, הוא רוצה אהדת קהל, הוא רוצה פרגון, הוא רוצה יחס, הוא רוצה קבוצת מעריצים, הוא לא מחפש לתת לאחר, הוא מחפש לקחת, לנצל, הוא לא מחפש להעניק, הוא מחפש להשלות, למכור דמיונות. תמיד אנשים במצוקה קונים דמיונות, קונים אשליות, והוא לא אוהב את הציבור, לא אכפת לו מהציבור. הוא לא רוצה לעשות שלום למען הציבור, הוא רוצה שקט תעשייתי כדי להמשיך להיות למקום נוח של חיים אנוכיים. איך עוד ליהנות, עוד כבוד, עוד אהבה, עוד ניצחון, עוד אשליה, עוד כוח, עוד נקמה, עוד. ובכך הוא משתמש ברוגע, בשלווה ובאדישות. כוחות נהדרים שמשרתים אותו, משתיקים את הקהל הלא חושב, והוא עם קהל עצום. של אנשים לא חושבים, הוא וקהל גדול, הוא זכה בעדר, עדר של שונאי אמת ורודפי בצע והוא עומד בראשם. הוא שונא אנשי אמת ואנשים קנאים כי הם יערערו על שגרת החיים. ולכן מיד כשהוא רואה מישהו כועס ונאבק למען האמת, הוא מיד משתמש בביטויים שטחיים שלא נבדקו לעולם. הוא ממשיך לומר לעצמו, כל אחד והאמת שלו, אני אדם תרבותי, חכם, שקט, רגוע, שלו, אינטליגנט, אוהב את הבריות, זה מה שהוא מוכר. הוא לא אוהב אף אחד, הוא אוהב רק את עצמו, הוא לא מחפש את הטובה של אף אחד, הוא בסך הכל מחפש את הטובה של עצמו. אלא שבשקט ובאדישות, בפסיביות שהיא אגרסיביות, הוא חושב שהוא חכם ואינטליגנטי, הוא משלה את עצמו ובעיקר את האחרים שהוא פועל בחוכמה ובאורח רוח, אבל הוא סתם עצלן ואנוכי. הבעיה היא שהוא באמת מצליח להשלות את עצמו ואת האחרים שהוא גם חושב עליהם. הוא חושב רק על עצמו. המחשבות שלו כל היום על מה? על עצמו. האם הוא חושב על אחרים שיהיה להם טוב? לא. הוא חושב איך ימשיכו להריץ אותו, איך חושבים עליו, איך יאהבו אותו, איך יכבדו אותו, איך יפרנסו אותו. האחרים האמצעי הוא העיקר, הוא משתמש בהם בכוח הסובלנות. הוא הפך את הסובלנות לערך ובכך הוא משתיק כל רגשות אשמה, חרטה, כל מצפון, כל רגש אמת שעתיד להתעורר הכל, נכבה. וכך, אותו אדם הוא שלילי כל כך. ולא פעם, ייזכר לדיראון עולם. והקדוש ברוך הוא אומר, יש משהו אחר. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, הוא השיב את חמתי מעל בני ישראל, לא אתן את בריתי שלום, הוא רוצה בטובת עם ישראל. זה לא פופולרי, זה לא נעים, זה קשה, זה מעורר ביזיונות, אבל זו הטובה של עם ישראל, זו כביכול גם הטובה של בורא העולם. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל. הוא אוהב את עם ישראל ורוצה בטובתם. הוא. למרות שמבזים אותו, כל רודפי העצלות והחיים ללא משמעות ירדפו את פנחס בן אלעזר. הם יבזו אותו, וייקח שנים אולי רק בעולם הבא שהם יבינו שהוא היחיד שפעל לטובתם. יש עת לאור ויש עת לשנוא, ואומרים רבותינו, כינוס לרשעים רע להם ורע לעולם, אדרבה הטוב שיפרידו אותם, אהרון היה מקרב בין הבריות, והפסוק מכנה את פנחס בן אלעזר בן אהרון שהוא הפריד בין הבריות. והוא גרם לטובת הבריות, למען הבריות, והכל נובע מאהבת הבריות. לא כל אחד יכול להרשות לעצמו לומר, אני פנחס, אבל כל אדם יכול וחייב להרשות ולפרגן לעצמו לומר, אני מכיר את הרשעות של אנשי זברים. כמובן, הכל כעבירה לשמה, לשם שמיים. האדם לא יכול עונאת דברים לצייר מישהו אחר, להלבין פניו. בזמנים של חיול השם, לפעמים זה מותר, אבל כאשר האומר מכוון לשם שמיים. ואם לא, אז בכל אופן שיכיר שלאמת יש ערך נצחי, ולכל האנשים שמבזים את פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן יש אינטרס. בואו נוסיף עוד מעלה לפנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. כתוב עליו שהוא השיב את חמתי מעל בני ישראל, אומר המערם שיק בשם רבו החתם סופר דבר מדהים. במגפה היו 24 אלף איש, זו המגפה. הפרשה שלנו פותחת פנחס בן אלעזר, השיב את חמתי מעל בני ישראל. הגמרא בחגיגה אומרת שפעם ביקש מלאך המוות להביא נשמה לעולם הבא. והוא התבקש להביא נשמה בשם מרים שהיא הייתה קולעת שיער. ומלאך המוות בטעות הביא את מרים מגדל את התינוקות והעמית אותה בטעות טרם זמנה. על זה נאמר, יש נספה בלא עת, האדם נפטר טרם זמנו. יש כמובן עומק בדברים, המשמעות הדברים, אבל מה שנוגע לנו הוא לא תוכן הסיפור אלא משהו אחר. מלאך המוות, אחרי שהתברר שהוא טעה, הוא שאל מה? מה נעשה? מה נעשה עם אותם שנים של האישה שנפטרה? יש לה עוד שנים שהייתה אמורה לחיות בעולם? ונאמר, אם יש תלמיד חכם שמדברים עליו רע והוא שומע חרפתו ושותק ולא עונה יוסיפו לו עוד שנות חיים. השבטים היו מבזים את פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, כמו שאומר רש"י, היו השבטים מבזים, אומרים לו, הרי הייתם בן פוטי זה? הסבא פיתה מגלים לעבודה זרה והוא הורג נשיא שבט בישראל? מה עשה פנחס? שותק. הוא מן הנעלבים ולא מעלבים בחזרה, שומע חרפתו ושותק, מה השכר? במתים, במגפה, כמה היו? 24,000. בואו נתאר לעצמנו, בגלל המגפה הם מתים. אם הם מתים בגלל המגפה והעבירה, אז מתקיים בהם מי שנפטר טרם זמנו, יכלו לחיות עוד, אבל בגלל המעשה השלילי העבירות הם קיצרו את החיים, ולכן הם חיים פחות, והוא שומע חרפתו ושותק. אז המתים במגפה 24, אז אם לכל אחד יש עוד שנה לחיות, אפילו עוד חודש לחיות. זה so, 24 אלף חודשים, ואכן פנחס הערך ימים רבים, ועד שפנחס זה אליהו שלא נפטר, אם כן מובן, מדוע זכה לאריכות ימים? כי הוא שומע חרפתו ולא משיב, הוא יודע שזה לא יהיה נכון, אבל הוא כן, הוא שומע כמה עושים לו צרות, והקדוש ברוך הוא ייתן לו חיים ארוכים, שיוכל להמשיך לעשות את הטוב ואת הראוי. המחרפים, המגדבים, המבזים כבר נפטרו והוא עדיין חי. לא זוכרים אותם, זוכרים אותו. אין משמעות להם, יש משמעות לא. המשמעות היחידה שלהם היא ללמוד איך לא להיות. המשמעות שלו היא איך כן להיות את פנחס שבזו זוכרים לטובה. המשמעות שלו היא נצחית, שומע חרפתו, לא משיב, לא נלחם, לא נאבק וזוכה לקדש שם שמיים. היו ברוכים. We'll be right back.